אז קודם כל, אני רוצה להתחיל מכמה נקודות שאני רשמתי לעצמי, ואז, כמו תמיד, בטח בנקודות שאין איזה משהו ספציפי אחד שאנחנו נערכים מולו ואז מדברים רק עליו, אז אני אגע בכמה נקודות שאני רוצה להתייחס אליהן, ואז אני פותח לשאלות, אוסף שאלות ומדברים על דברים שחשובים גם לכם. סוף המטרה והסיבה שאני משמר עליו את הפורמט הזה שבוע אחרי שבוע, זה כדי שיהיה לנו איזשהו כיכר עיר כזאת לדבר על כל מיני נקודות. שוב פעם, אני אתן תמיד רק את הנקודת הסתכלות שלי ואיך אני מנתח את הדברים, אבל אני מקווה זה נותן ערך. אז דבר ראשון, בוא נדבר לוז, אוקיי? למי שלא זוכר את הלוז. אנחנו ממש בפתחו של חודש ספטמבר. בספטמבר יש 4 בגצים. אני מזכיר למי שלא זוכר. יש 2 בגצים בהקשר של הנבצרות של נתניהו. אחד, בהקשר של החוק עצמו. זאת אומרת, האם החוק הוא חוקתי או לא חוקתי? אני מזכיר לכם, חוק הנבצרות הוא בעצם תיקון לחוק יסוד הממשלה. זאת אומרת, בגץ אמור לדון, האם התיקון הזה לחוק יסוד הממשלה, שהוא כמובן תיקון פרסונלי לצרכים של נתניהו, ואי אפשר לתרץ את זה אחרת, האם החוק הזה הוא חוקתי או לא? כמובן שהימין האמוני המשיחי מדבר על זה שאין שום סמכות לבגץ לפסול חוקי יסוד, שזה שטות גמורה, אבל זה בגץ אחד שאנחנו צפויים לראות בשבועות הקרובים. הבגץ השני גם קשור לנבצרות, אבל הוא מדבר על ניגוד העניינים של נתניהו בתוך כל הנושא של נבצרות. רגע, לא שומעים? כותבים לי פה שלא שומעים. שומעים? סבא? כן, סבא. הבגץ השלישי זה בגץ שמדבר על ביטול עילת הסבירות. בגץ ביטול עילת הסבירות מתקיים ב-12 לחודש, שזה ביום חמישי הבא. חמישי, כן, עוד 4 ימים, כן, יום חמישי, לא, יום שלישי הבא, סליחה. ביום שלישי הבא, ב-12 לחודש. זה הבגץ לביטול עילת הסבירות, גם שם אני מזכיר, מדובר בחוק יסוד, חוק יסוד השפיטה, בעצם התיקון הזה שעשו לחוק יסוד השפיטה, מחריג את נושא הסבירות. יש חוק יסוד שנקרא חוק יסוד השפיטה, הוא מדבר על מה הסמכויות בתי המשפט, ובעצם החריגו את זה על זה שלא ייתנו לו לבגץ לדון בסבירות החלטות הממשלה ושרי הממשלה. אוקיי, אז צריכים לדון על זה. אז בעצם יש לנו שני מקומות שבהם בגץ דן בחוקי יסוד, פעם אחת בחוק יסוד הממשלה בהקשר של נבצרות, פעם שנייה בחוק יסוד השפיטה בהקשר של ביטול עילת הסבירות. חוץ מזה, יש לנו בגץ בחמישי הקרוב כבר, הבגץ הזה מתעסק בכינוס הוועדה לבחירת שופטים. אני מזכיר לכם, בניגוד לבגצים האחרים, הבגץ של כינוס הוועדה לבחירת שופטים אינו בגץ שמתעסק בכלל בחוק יסוד ובחוקיותו של חוק יסוד. למה? כי כאן יש חוק ברור. החוק הברור אומר שבית המשפט, ששר המשפטים צריך לכנס את הוועדה לבחירת שופטים כדי לבחור שופטים. ובגץ אמור לדון האם ההחלטה של יריב לוין לא לכנס את הוועדה היא לגיטימית או לא לגיטימית, ורוב הסיכויים שהוא יוציא צו שמנחה את יריב לוין לכנס את הוועדה לבחירת שופטים, כי בסוף זה שהוועדה לא מתכנסת, פוגע באזרחים, פוגע באזרחים שלא ממנים שופטי תעבורה, סליחה, ומשפחה, ושלום, ומחוזי, ושופטי עליון. יש לנו שני שופטות מהעליון שפורשות בחודש הקרוב, גם הנשיאה חיות וגם ענת ברון, וצריכים למנות להם מחליפים. אז גם יהיו חסרים לנו שני שופטות או שופטים בבית המשפט העליון, וגם יש חוסרים לאורך כל שרשרת בתי המשפט, המחוזיים והשלום והתעבורה והענייני עבודה וכן הלאה וכן, אוקיי? ולכן רוב הסיכויים שבגץ ינחה את יריב לוין שעליו לכנס את הוועדה. זה לא יקרה מהיום למחר, זאת אומרת סביר להניח שיהיה דיון אחד בטוח, סיכוי לא מבוטל שיהיה עוד דיון, כי בגץ ירצה לדון בזה ולשמוע את הדעות וכן הלאה, אבל אחרי או דיון או שניים, רוב הערכות דברות הלא יותר מזה, בגץ יוציא כנראה צו עשה, שצו עשה אומר, אדון יריב לוין, תקיים את החוק. הוא לא יגיד לו תעשה את זה בעוד דקה, הוא כנראה יגיד לו תעשה את זה בעוד שבועיים, שלושה, חודש, הוא ייתן לו מה שנקרא פרק זמן סביר כדי לבצע את זה, ואז יריב לוין יעמוד מול ההחלטה, האם הוא מתחיל פורמלית את המרד של ממשלת ישראל במערכת המשפט ובשלטון החוק, או לא. אם הוא מסרב ולא מכנס, זה ביזיון בית המשפט, זה מרד פאר אקסלנס של הממשלה, וכמובן שהמשמעות היא שהממשלה הזו איבדה את טיפת הלגיטימציה שאולי הייתה לה,
זה בהקשר של הוועדה לבחירת שופטים. בהקשר של חוקי היסוד האחרים, שם הדיונים כנראה יקחו הרבה יותר מאחד או שניים, יש סיכוי מאוד גדול שאנחנו נתגלגל עם הדיונים, גם על הנבצרות וגם על עילת הסבירות, אנחנו נתגלגל איתם לתוך אמצע סוף אוקטובר, אולי אפילו נובמבר, וזה תהליך, זה לא משהו שיסתיים כנראה ברגע אחד, אוקיי? עכשיו הם עובדים על לנסות לדחות את הדיונים, גם את הדיון בוועדה לבחירת שופטים, וגם את הדיון בעילת הסבירות, מכל מיני תירוצים כאלה ואחרים. בעיניי, אני לא רואה את תרחיש שבג"ץ יאשר להם את הדחייה הזו, זה ברור שהם סתם נסים להרוויח זמן. אז זה מבחינת לוזים בהקשרים של בית המשפט. במקביל, אנחנו כבר היום רואים שהקואליציה חזרה מחופש, אוקיי? למרות שהכנסת מתכנסת מחדש רק במושב שנפתח ב-15 לאוקטובר, אנחנו רואים שהחבר'ה באו, התחילו לעבוד עוד פעם. גם בקיץ הם בעיקר דיברו, אבל עכשיו מתחילים כבר להזיז את גלגלי ההפיכה המשטרית. אנחנו רואים את זה עם המכתב שיריב לוין שלח שבוע שעבר ליועמ"שית, ראינו רעיון היום בערב בשבע אצל איילה חסון בכאן 11 של יריב לוין, ראינו את וטורי היום שנפלט לו בטעות, או לא בטעות, האמת, כשהוא התראיין אצל בועז גולן בערוץ 14, שהוא אמר כבל עם ועדה, תכננו לעשות את הרפורמה המשפטית כדי לפטר את היועמ"שית, אבל בגלל שאנחנו יודעים שכרגע במצב הנוכחי בג"ץ יחזיר אותה, אז אנחנו מחכים. זה בגדול, אל תפסו אותי על הציטוט, אבל זה בגדול מה שהוא אמר, שבעצם בגיאומטריה היינו כותבים משל, מה שצריך להוכיח. אז הוא אמר מילה במילה את מה שאנחנו טוענים כבר הרבה זמן, שהכל זה קנוניה אחת גדולה להפסיק גם את המשפט של נתניהו, וגם פטר את היועמ"שית שמפריעה להם לעשות מינויים, וגם פטר שומרי סף אחרים, כדי שהם יוכלו להוציא לפועל את התוכניות שלהם להפוך את ישראל לדיקטטורה או דמוקרטיה חלולה, קראו לזה איך שאתם רוצים. אז זה מבחינת, אצל ניסים וטור יש גימטריה ולא גיאומטריה, זה נכון. אז זה מבחינת איפה אנחנו עומדים עכשיו, מבחינת לוזים של בגאצים. עכשיו מעבר לזה, והחזרה לכנסת. מעבר לזה, מבחינת הפגנות ומהלכים שלנו, אז אני מזכיר את מה שאמרתי הרבה פעמים. לתפיסת עולמי, אנחנו נכנסים עכשיו לכמה חודשים, אני לא באמת יודע להגיד לכם כמה, לא יודע מה הבטיחו לכם שנרשמתם, כמה חודשים שאנחנו צריכים לפעול בשתי חזיתות בו זמנית. חזית המאבק וחזית הבנייה. אוקיי, פעם אחת אנחנו צריכים להיאבק. איפה? בכל מקום שבו ממשלת החורבן תאם על הדמוקרטיה. זה לא מסתיים, לא בוועדה לבחירת שופטים, ולא בעילת הסבירות. אנחנו רואים שיש להם קדר גדול מאוד, של 225 חוקים, זה כבר יותר, לדעתי כבר באזור ה-230, שחלק גדול מהם הם חוקים דיקטטוריים באופי שלהם. חלק רוצים לפגוע בזכויות אדם, חלק רוצים לפגוע בעצמאות גורמי אכיפה, מחש, פרקליטות, תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, חלק רוצים לפגוע בארגונים אזרחיים, פגיעה בעמותות, פגיעה בארגוני זכויות אדם וכן הלאה. יש קדר גדול מאוד של חוקים, שאת כולם הם רוצים להעביר. אני תכף סתם דוגמה, אני היום עשיתי סרטון, עוד לא פרסמתי אותו, אני אפרסם מחר, שמדבר על תיקון שרוצה לעשות חבר הכנסת אביחי בוארון. אביחי בוארון, למי שלא מכיר, חבר כנסת מהליכוד, קיצוני, מארץ הקיצוניים, הקשר בינו לבין הליכוד הוא מקרי, יש קבוצה כזאת של ימנים קיצוניים שחדרו לליכוד כדי לשלוט בליכוד מבפנים, אביחי בוארון הוא אחד מהם, זה אביחי בוארון של המונה, ושל כל מיני, היה לו כל מיני עמותות כאלה שמחזירות ילדים ממשפחות קשות, מחזירות אותם בתשובה והופכים אותם לחרדים. בקיצור, קסם שבחור. אז האביחי בוארון הזה, יש לו הצעת חוק שהוא כבר הגיש על שולחן הכנסת, שמה היא אומרת? היא אומרת שהוועדה למינוי בכירים, למי שלא מכיר, יש דבר כזה בישראל, הוועדה למינוי בכירים, זו ועדה שיש לה 7 מינויים שהיא חייבת לאשר. נוסף לבתי המשפט והכל. למה? כי הם מינויים מאוד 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 רגישים. רמטכ"ל, ראש מוסד, ראש שבק, נציב שבס, מפכ"ל, נגיד בנק ישראל ומשנה לנגיד בנק ישראל. 7 מינויים. הוועדה הזו למינוי בכירים, אם שר רוצה למנות מישהו, אז הוא מעביר את ההחלטה בממשלה, ואז מגיעים לוועדה, הוועדה בודקת, היא מקבלת פניות הציבור לגבי הבן אדם הזה, אם יש בעיה עם תואר המידות שלו, האם הוא הטריד, גנב, שדד, והאם הוא קשור למישהו בממשלה וכן הלאה, ואם הכל תקין, וברוב המקרים הכל תקין, אז הוועדה למינוי בכירים מאשרת את המינוי. לא טוב לבוארון האירוע.
למה? כי היום יש שם שופט עליון בדימוס, ונציב שירות המדינה, ושני נציגי ציבור, רוצה לבטל, חדש, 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 ולשים 6 פוליטיקאים, 4 מהקואליציה, 2 מהאופוזיציה, ואז אפשר למנות את אמסלם להיות מפכ"ל, לדוגמה. אין סיבה שלו. אז זה דוגמה קטנה לחוק, שגם אליו אנחנו נצטרך להתנגד מן הסתם. למה אני בא להגיד את זה? כי בסוף יש חזית מאוד רחבה של חוקים שאיתם הם מסתערים על הדמוקרטיה שלנו. הם התחילו ממערכת המשפט, כי בתוך מנגנוני ההגנה על הדמוקרטיה, מערכת המשפט היא מבצר מאוד מאוד חזק. למה? כי אם יש חוק אחר שלא הצלחת לשנות, אבל אתה תעבור עליו, ויש לך שופט מטעם, אז הוא לא יצא לך כלום. ולכן, בגלל שבגץ, ובכלל מערכת בתי המשפט, זה הקו האחורי, הם ניסו להפיל קודם כל את הקו האחורי. אבל שלא יהיה ספק שככה או ככה או ככה, הם רוצים להפיל את הדמוקרטיה. הם רוצים להפיל את הדמוקרטיה, ודיברתי על זה הרבה פעמים, ואני חוזר על זה כל פעם. כי לא טוב להם דמוקרטיה. לא טוב לקיצוניים, הקנאים, המשיחיים, שסמוטריץ' וחבריו, לא טוב להם דמוקרטיה, כי הם רוצים לספח את יהודה ושומרון, ולבטל כל אפשרות לפתרון מדיני. הם רוצים לנצח שהילדים שלנו ילחמו, אוקיי? הם רוצים מדינת הלכה, כי זה מה שהם מאמינים, הם אמרו את זה מלא פעמים, ממלכת כהנים, הם רוצים ממלכת כהנים, רוצים בית מקדש שלישי, זה הסמוטריצ'י. החרדים רוצים להיות אזרחים שווי זכויות, בלי חובות, ולבצר את האוטונומיה שלהם. דרך אגב, המנהיגים החרדים רוצים את זה. אני ראיתי סקר מלפני שבועיים, שהציבור החרדי, 70% רוצים שהילדים שלהם ילמדו לימודי ליבה. למה הרבנים שלהם לא רוצים, ולמה גפני ודרעי, וכל המנהיגים הלא ראויים האלה לא רוצים את טובת הציבור של עצמם? כי אם בן אדם לומד לימודי ליבה, והולך לעבוד, ומתגייס לצבא, והופך להיות אינטגרלי בתוך החברה הישראלית, אז הוא כבר פחות מקשיב לרב, ופחות אפשר לשמור אותו בגטו. אוקיי? זה לא טוב להם. לא טוב להם לימודי ליבה, ולא טוב להם גיוס, ולא טוב להם עבודה. אוקיי? אבל הציבור רוצה. אז יש לנו את הקיצוניים, הקנאים, המשיחיים, שרוצים מדינת הלכה, ודה פקטו להרוג כל פתרון מדיני. יש את החרדים, המנהיגים החרדים, שרוצים לשמור על הגטו שלהם על ידי זה שהאזרחים שלהם יהיו שווי זכויות ולא שווי חובות. ויש כמובן את קואליציית המושחתים, שזה מצד אחד נתניהו, שרוצה לברוח מהמשפט ולשלוט כמו פוטין וכמו ארדואן. אנחנו רואים את זה, שימו לב לכמות ההוצאות שלו שרק הולכת ועולה, וההתנהלות של דיקטטור שרק מחמירה, וכל המיניונים מתחתיו, האמסלמים והמיקי זוהרים והחברים האלה, שהם פשוט רוצים, מיקי זוהר אמר את זה יותר טוב ממני, כסף, כוח וכבוד. אז כל הגורמים האלה ביחד לא טוב להם דמוקרטיה, כי דמוקרטיה לא הולכת עם כל הדברים שאמרתי, ולכן אין ספק שהם לא יפסיקו. ואני אומר שוב ושוב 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 ושוב, אפשר לנסות לדבר על פשרות, וגנץ ולוי דווי וכולם ובוז'י, הכל טוב ויפה. פרקטית, לא משנה לאיזה פשרה נקודתית יגיעו איתם. כל עוד הממשלה הזו לא תבין שישראל תישאר דמוקרטיה, וכל עוד הפונקציית מטרה שלהם תהיה להחריב את הדמוקרטיה, אנחנו נצטרך להישאר ברחובות ולהתנגד. שבסוף, לאן אנחנו חותרים? אנחנו חותרים להגיע לבחירות, כמה שיותר מהר מבחינתי, שבהם איבדנו מינימום דמוקרטיה, זאת אומרת, הדמוקרטיה שלנו נשארה כמה שיותר חזקה, ואז, בתקווה, המחנה הליברל-דמוקרטי יתעורר, ימנה פה ממשלה ליברל-דמוקרטית, יכולה להיות ימין, יכולה להיות שמאל, יכולה להיות גם וגם, זה לא מעניין אותי בכלל, שתעשה את מה שצריך לעשות כדי להחזיר את מדינת ישראל למסלול. בין היתר, תבצר את הדמוקרטיה, כדי שבעוד 10 שנים לא יבוא עוד פעם מטורללים שיחליטו שלא טוב להם דמוקרטיה. אז זה ביד הנאבקת, אוקיי? וזה יהיה כל הזמן, כל הזמן מול מהלכים. אל תחשבו שזה ייגמר בטק אחד. הם ירימו את הראש, צריך להביא להם מכה. הם ירימו את הראש, צריך להביא להם מכה, כי אנחנו בסוף, הרוב במדינה, רוב הציבור לא רוצה את ההפיכה המשטרית, אנחנו העיקר ההכנסה של המדינה, אנחנו חלק גדול מאלה שמשרתים בצבא, זה לא שאף אחד בצד השני לא משרת, אבל הנורמלים שמשרתים כבר לא איתם. הנורמלים שמשרתים לפי כל סקר, כבר נמצאים בצד שלנו ונגד ההפיכה המשטרית. זה היד הנאבקת. ובמקביל, אנחנו צריכים יד בונה. אנחנו צריכים יד בונה שאחת ולתמיד תבצר את הדמוקרטיה הישראלית ואת הכוח של המחנה הליברל דמוקרטי. גם כדי להביא עוד אנשים שחושבים שהם בצד של המחנה המשיחי, אבל תכלס הם איתנו. תכלס, רוב בוחרי הליכוד גם היום הם יותר ליברליים, בטח מסמוטריץ',
בטח מאביחי בוארון, בטח מגפני, ובטח משאר המטורללים האלה. הם רק צריכים לראות את המכנה המשותף איתנו, אוקיי? וזה התפקיד שלנו לעשות את זה, ולהביא אותם. אז הצד הבונה זה להביא קהלים חדשים. זה לבנות מנגנונים. מי שראה נגיד את סיירת ויקיפדיה, שאני בונה עכשיו, זה בדיוק הדוגמה. יהיה לנו מאות אורחים בויקיפדיה, אנחנו עובדים לפי הכללים של ויקיפדיה, ולפי הנהלים, אנחנו לא מטעמים, אנחנו לא עושים שום דבר שאסור, אבל אנחנו דואגים שאנשים עם כוונות טובות, לטובת ישראל יהודית ודמוקרטית, יושבים בויקיפדיה, ולא רק אנשים משיחיים שרוצים לשכתב את ההיסטוריה, שרוצים לשטוף את הילדים שלנו את המוח. אוקיי? אז יד בונה ויד נאבקת. בחלק מהיד הבונה, זה לדוגמה הצעדות שאנחנו עושים. אנחנו עושים כבר בסופש הקרוב, שתי צעדות. צעדה אחת בדרום, וצעדה שנייה בצפון. שתיהן יוצאות ביום חמישי, עד יום שבת. אני מאוד מאמין בצעדות, מאוד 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 מאוד. אני יודע שהרבה פעמים אנשים אומרים, מה, למה צעדות ולא הפגנות? זה לא במקום, אוקיי? זה לא במקום, זה בנוסף. ביד הנאבקת אנחנו מפגינים ומוחים, ועושים ימי שיבוש, ועושים כל מה שצריך כל פעם שנצטרך, וביד הבונה אנחנו מתגבשים ומוצאים את עצמנו, והולכים לפריפריה, ומביאים את הפריפריה אלינו, ובונים את העם הזה מחדש, אחרי שכל כך הרבה שנים רמסו אותו, ודרכו עליו, ופיצלו אותו, ושיסו אותו, אוקיי? זה המטרה של כל מיני מהלכים, סיירת ויקיפדיה, צעדות, ועוד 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 פרויקטים, שאני אישית משתדל להיות מעורב בכמה שיותר מהם, אוקיי? אז זה הרציונל של הצעדות, זה קורה ביום חמישי הזה, אני קורא לכולכם, מי שיכול להגיע, תגיעו לצעדות, יש גם בדרום וגם בצפון, אוקיי? הצעדה בצפון זה צעדה שהתחלנו אותה, שקמה ואני ורן ארנבו והמדרור, והצטרפו אלינו עוד ועוד אנשים, והצעדה בדרום היא צעדה לוקלית, שמי שיזם אותה זה הארגונים המקומיים. אין פה פיצול, אוקיי? יש צעדה אחת שזה הרעיון שלנו לצאת לדרך, ויש צעדה שנייה שהארגונים המקומיים בהמון מוקדים בדרום, מסילבר וסדרות ועוטף עזה ואשקלון ומלא מלא מלא מקומות, ובאר שבע ושדה בוקר ולא זוכר, מלא מקומות, הם ארגנו את זה כמהלך שלהם, שמגיעים מכל מיני נקודות לבאר שבע, קונספט מאוד מדליק, אז להם יש את שלהם, ולנו יש את שלנו, וסתם יצא במקרה שזה קורה באותו סופש, אבל זה דבר מצוין בעיניי. מדינת ישראל יוצאת בסופש הקרוב לצעדות, אוקיי? זה הרעיון, מי שיכול לבוא לדרום, שיבוא לדרום, מי שיכול להצטרף לצפון, להצטרף לצפון, יהיו שם גם פה וגם פה פרצופים מוכרים, שאתם בוודאי מכירים מהארגונים השונים, וכל מיני מובילי מחאה, או קראו לזה איך שאתם רוצים. אז זה לגבי הצעדות. לא משנה אם אתם באים לדרום או לצפון, העיקר שתגיעו. זה כיף, זה חוויה, זה מיוחד, זה שונה. יש בעיה עם סליחה רגע, יש בעיה עם הזום. נגמר המקום. אין יוטיוב. יש לנו איזה עניין היום עם היוטיוב לצערי, אז מי שלא מצליח להיכנס וכותב לכם שלא מצליח להיכנס, שיראה את ההקלטה, אני אעלה את זה ליוטיוב אחר כך. תראו חברים, תפיצו להם, כי אני רואה שיש הרבה אנשים שרוצים להיכנס. אז זה לגבי הצעדות. שאלות לגבי הצעדות. שאלות. למה לא מפרסמים את הדרום בכל הערוצים? מפרסמים, מפרסמים, בטח שמפרסמים. יהיו גם הסעות, הכל יפורסם ב-48 שעות הקרובות, הסעות מאיפה למתי וכן הלאה, ישנים בשטח, וחשוב שחלק מאיתנו יהיה בדרום, יגיעו גם לדרום. אפילו יכול להיות שאני אישית גם אגיע לדרום, קפלן מתקיים כרגיל, באופן כללי, זה מוביל אותי לדבר הבא. הדבר הבא הוא סופש הקרוב הפגנות, אוקיי? 9-9 זה נקודה חשובה מאוד. למה? יש לנו סופש אחד שהוא לא חגים בחודש הקרוב, אוקיי? והסופש הזה הוא לפני כמה בגצים קריטיים. אנחנו צריכים, חייבים, שביום שבת הקרוב יהיו המוני ישראל ברחובות. היה אוגוסט, אנשים לקחו נשימה, טסו, שתו לי, אכלו לי, רוצים לנוח, הכל בסדר. אני לא שופט, זה בסדר גמור, אנחנו במאבק ארוך. נגמר. נגמר האירוע. בטל חופשים, יאללה, לשטח. יש לנו סופש אחד להראות לכל מי שמנסה להעייף את המחאה, להחליש את המחאה, שהציבור בישראל עומד על הרגליים האחוריות ויגן על דמוקרטיה הישראלית. ולכן אנחנו בתשיעי לתשיעי, בין אם אתם באים לעצרת בצפון,
בסוף הצעדה, בין אם אתם הולכים לעצרת בדרום, בבאר שבע בסוף הצעדה, ובין אם אתם הולכים לכל המאה ומשהו מוקדים ברחבי הארץ, תצאו מהבית בסופש הקרוב. תשיעי לתשיעי צריכה להיות הפגנת ענק, לתמיכה בבגץ, לתמיכה ביועמשית הגיבורה, המטורפת, שהיום נתנה נייר מטמטם בעומק שיש לו, ובעומק שיש לו, כתגובה לבגץ, על הראש של הממשלה, לצד האמת, לצד הדמוקרטיה, הם צריכים את הגב שלנו. חבר'ה, הם צריכים את הגב שלנו, כל מי שרואה אותי, ואני יודע שההקלטה הזו רצה אחר כך בעשרות אלפים, בחייכם, סופה שזה צריכים לצאת. צריכים לצאת, אני יודע שאם מדברים על מאבק ארוך, אז אנשים אומרים, בסדר, מאבק ארוך, מה יעזור אם אני אצא או לא? יעזור. מאבק ארוך מצליח להיות ארוך, ומצליח להיות רלוונטי, רק אם כשקוראים לאנשים הם באים. אחרת זה דוח, והדמוקרטיה הלכה. ועכשיו צריכים אתכם. תשיעי לתשיעי אנחנו צריכים, אם אתמול היה 200 אלף ברחובות, בשבת הזאת צריכים להיות 400 ו-500 ויותר. אז זה לגבי הסופה שקרוב. חוץ מזה, עוד שני דברים שרציתי להתייחס אליהם. רגע. טוב, אני אתייחס תכף. חוץ מזה, עוד שני דברים שרציתי להתייחס אליהם. אחד, מי שראה היום את ניסים, דיברתי כבר על ניסים בטורי, בסדר, זה נכנס מקודם. והדבר השני, זה הנייר שלו היה משית. מי שלא קרא את הנייר שלו היה משית, כי הוא היה מ-43 עמודים, אז אני חסכתי לכם, ואני קראתי, ואני אתן את הנקודות המרכזיות שכדאי לקחת משם. קודם כל, בגדול, מה היה? היועמ"שית כתבה תגובה לבגץ על הסיפור הזה של ביטול עילת הסבירות, ובתגובה הזו, למרות שהיא מייצגת את הממשלה, היא הלכה עם האמת שלה, ודיברה על כמה הדבר הזה הוא חסר היגיון וקיצוני, ומאוד מאוד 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 רדיקלי בפגיעה בדמוקרטיה. אז כמה דברים מרכזיים שהיא אמרה. קודם כל, היא דיברה על זה שבגץ במשך משנת 48 בנה את הדבר הזה שנקרא עילת הסבירות. בהתחלה כפרקטיקה מקובלת, ב-48, לא אהרון ברק ב-90 ומשהו כמו שהם חרטטים, לאט לאט, דרך אגב חלק מהמדינות בעולם עשו אותו דבר, פיתחו פרקטיקות, ככה זה עובד במשפט, פרקטיקות שנבנות שנה אחרי שנה, פסק דין אחרי פסק דין, בצורה איך שהעולם מתקדם ואיך שפרקטיקות מקובלות בעולם מתקבלות, אז ככה הם בנו את זה, עד שבשנת 84 בעצם חוקקו את חוק יסוד השפיטה, ושם כבר היכולת של בגץ להשתמש בסבירות הלכה ומוסדה, ומאז היא המשיכה להתפתח העילה. אבל מה שחשוב להבין, וזה נקודה מאוד מעניינת, שהיא התייחסה אליה, רגע, אני רוצה לרשום על ויקיפדיה להתייחס רק, שאני לא אשכח, ויקיפדיה, כן. נקודה מאוד מעניינת שהתייחסה אליה, היא הסבירה למי ששכח שיש הבדל בין עילת הסבירות לבין חובת הסבירות. מה הכוונה? לרשות מבצעת, לא משנה אם זה עירייה, אם זה גוף סטטוטורי, אם זה שר או סגן שר או משטרה, כל גוף מבצע, יש חובת סבירות כלפי הציבור. זאת אומרת, אם אני עכשיו שר הכלכלה, אני צריך לנהוג בכל ההחלטות שלי בצורה סבירה כלפי הציבור ששלח אותי, כלפי הפרט וכלפי הכלל, אוקיי? זה חובת הסבירות. חובת הסבירות נגזרת בכלל מחוק יסוד הממשלה. הממשלה צריכה לנהוג בצורה סבירה, הרשות המבצעת צריכה לנהוג בצורה סבירה. את זה לא ביטלו. זאת אומרת, יש מצב שבו הממשלה חייבת לנהוג בסבירות, אבל ביטלו את עילת הסבירות. שעילת הסבירות היא הכלי של בית המשפט לבחון האם הממשלה מתנהגת בסבירות. אז בעצם נוצר מצב, והיועמ"שית כותבת את זה מאוד מאוד יפה, יש דין ואין דיין. זאת אומרת, השארתם את החובה של הממשלה לנהוג בצורה סבירה, אבל לקחתם לבית המשפט את הכלי לבחון האם נהגתם בצורה סבירה. שזה טיעון מאוד אינטליגנטי וחכם שממחיש כמה הדבר הזה הוא מטורלל. לקחתי מפה גם ציטוט שאהבתי מאוד מתוך הנייר, היא כותבת ככה, מדובר בפגיעה אנושה בערובות הקיימות בשיטת המשטר בישראל לריסון כוחו של הרוב. מדובר בהוראה המעוגנת בחוק יסוד המאפשרת לממשלה ולשריה לפעול בחוסר סבירות קיצוני כלפי הציבור וכלפי הפרט. שזה דבר מאוד מעניין. היא גם כותבת,
המהלך הזה מייצר חורים שחורים נורמטיביים, שזה בשפה יפה משפטית, חרבו דרבו. הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. עכשיו היא גם ספציפית התייחסה לארבע נקודות שעולות מיידית מהביטול עילת הסבירות, וגם מהאופן הגורף שבו הממשלה ביטלה את עילת הסבירות. אחד, ביטול הביקורת השיפוטית האפקטיבית על תחום המינויים הבכירים. זאת אומרת, מעכשיו אפשר למנות את מי שרוצים להיות מינוי בכיר, פוליטי, בלי שיקול דעת, כל עוד הוא עומד בתנאי סף המינימליים. אני יכול למנות גם בן אדם שהוא הכי בלתי סביר, כי הוא היה 30 שנה החבר הכי טוב שלי, או כמו שדוד אמסלם אמר, מה אתם רוצים? אני אמנה אנשים מהחבר'ה, אני מכיר אותם. אז זה דבר אחד שקרה. הדבר השני, היא אומרת, זה פגיעה בעצמאות בעלי תפקידים בשירות הציבורי. כי אם אותו בעל תפקיד, נניח ראש אגף באוצר, או יועץ, או יועץ משפטי, או פרקליט מדינה וכאלה, אם עכשיו חרב הפיתורים כל הזמן מעל הראש שלו, בטח ובטח שגם אחרי זה אותו גורם ממשלתי לא צריך לנמק לאף אחד למה הוא פיתר, כי אין בית משפט שיכול לשאול אותו למה פיתרת, אז במצב כזה הוא לא יגיד את דעתו, והרמה המקצועית, שכמו שאנחנו יודעים, מאוד אוהבים בממשלה הזאת פקידים מקצועיים, הרמה המקצועית תראית פלאים. הדבר השלישי, כל הנושא של מינויים סביב בחירות, גם אם אין סבירות, אז זה פתאום סביר למנות מישהו שבועיים לפני שקרו בחירות. והדבר הרביעי, זה בעצם כרטיס פתוח להתעלם משיקולים מקצועיים. בסדר, אז זה נקודות שהיא גם אומרת, שזה בעיניי גם היה מעניין, עוד ציטוט אחד שאהבתי, היא כתבה שבעצם הביטול עילת הסבירות מונעת הפעלת סמכויות שלטוניות באופן המקנה יתרון בלתי הוגן למי שמחזיק בכוח שלטוני. וזה מתחבר למה שאמרתי מקודם, לא טוב להם דמוקרטי. בסוף הפלייבוק ההונגרי, ונצואלי, טורקי, רוסי, פולני, הפלייבוקים האלה הראו לנו בצורה ברורה איך מתנהגת ממשלה שרוצה להפוך דמוקרטיה לדיקטטורה או לדמוקרטיה חלולה. היא רוצה לרסק את כל המנגנונים מסביבה שיכולים להחליש את הכוח ולעמוד בדרכה. אוקיי, קנה לדוגמה גם הרפורמה של קארי, כמו שכותבים כאן. וזה ממש קוקבוק קלאסי, הסיפור הזה של עילת הסבירות. שאלות עד לכאן. טוב, אז זה היה ככה סקירה מלמעלה, על מה היה לנו, מה יהיה לנו וכן הלאה. עכשיו פתוח לשאלות, שוטו מה שאתם רוצים, ואם לא, יש עוד נקודה אחת שאני רוצה לדבר עליה, שזה הדמיון שלנו להונגרים, כי פנו אליי המון בזמן האחרון, ושאלו מה הסיפור עם ההונגרים, כל הזמן מדברים על הונגריה, פולין וכן הלאה, אבל בלי הרבה כלים, אז אמרתי, נרכז כמה נקודות כדי שאנשים ידעו איפה הדמיון הזה, ושלא סתם אנחנו מדמיינים את זה בראש, ואני רואה שכתבו כאן, צריך להתחיל להילחם במכונת הרעל. אז אני, מי שראה, שבוע שעבר, עשו עליי שני אייטמים, אחד אחרי השני באותו ערב, אחד בפטריוטים ואחד בהראל סגל, ממש שזה 10 דקות ו10 דקות, בפטריוטים פשוט לקחו קטע שלי מהזום שבוע שעבר, הנה אתם חבר'ה מפטריוטים ומערוץ 14 שרואים, לא סופר אתכם, אני אגיד לכם את זה כל פעם, לא סופר אתכם. לקחו קטע מהזום הקודם בבארי, חתכו אותו באמצע, וניסו לגחך את זה שאמרתי שבנט הוציא רק 48 מיליון ולא 50, אבל חתכו את כל הקטע שאמרתי שמתוכם 150 אלף זה רק לצרכים אישיים, לא נורא, זה לא באמת דיבה, זה יותר טמטום מצידם. השני זה הראל סגל, השקרן, הנה תתבע אותי, אתה לא יכול לתבע אותי כי אתה שקרן, הראל סגל שאמר שאני ושקמה בערב עם פעילים, אמרנו, כאילו קראנו למלחמת אזרחים, או חלמנו על מלחמת אזרחים, שם את התמונה שלי וכתב חולמים על מלחמת אזרחים, ובכלל לקח משהו ששקמה אמרה, בקצה של איזה תשובה, וחתך וערך, אז שם הוא פרסם התנצלות יום אחרי, כי הוא הבין שהדבר הזה עולה לכדי תביעת דיבה, וההתנצלות כמובן לא מתקבלת, כי היא הייתה מגוחכת ולא אמיתית, ולא באמת מנעה את עוגמת נפש בהאשמה, ולכן שם אנחנו כן נתבע, אז הנה הראה לי אם אתה שומע, מחר מחרתיים תתקבל תביעה נייר מעורך דין, ואנחנו בהחלט טובים אותה. לא ניתן לגועל נפש הזה להמשיך לפעול. אז זה לגבי הסיפור של ערוץ 14. מה עוד?
חוזר על השאלה, מה עושים ביום ג' הקרוב, בזמן הדיון בבגץ, בנוגע לביטול עילת הסבירות. שאלה טובה, אלי, אני לא חושב שצריך לעשות כלום, אוקיי? אנחנו עושים הפגנה יום לפני, אני לא חושב שביום הבגץ עצמו צריך לעשות שום דבר, כי זה לא שתצא החלטה בדיון הזה, אוקיי? ואני לא חושב צריך, אני אישית, לא חושב צריך להפגין מחוץ לבגץ, בזמן ששופטי בגץ עושים את עבודותם, מעבר לזה זה לא נראה טוב, זה גם באמת מפריע. אנחנו סומכים על בגץ, אנחנו עומדים אחורי בגץ, אנחנו נעשה הפגנה ענקית בשבת, בכל רחבי הארץ, כדי שבגץ ושופטי בגץ ידעו שהציבור בישראל מאחוריהם, אנחנו נעשה הפגנה יום לפני, ובעיניי זה די ויותר. אם חס ושלום, בגץ יוצאים משהו, והממשלה לא תגיב, או אם, לא יודע, יעשו איזה מהלכים בממשלה, שמהלכים קיצוניים, אז מן הסתם אנחנו נגיב. אבל מעבר לזה, אני לא רואה שום דבר. מה מתוכנן לבחירות המקומיות? אז הייתה לנו מסיבת עיתונאים גם לפני שבועיים, שבוע. הייתה לנו מסיבת עיתונאים לפני שבוע, אמרתי שם וגם התראיינתי אחרי זה בכמה מקומות, הדבר הנכון עבורנו בבחירות המקומיות, זה לדאוג שבכמה שיותר ערים יש ראשי עיר ליברליים ורשימות ליברליות במועצה. עכשיו, בחלק מהערים, כל מה שאנחנו עושים, זה דואגים שאנשים, תומכי המחאה, ליברליים, דמוקרטיים, ולא משנה אם אתה גר בקריית גת, במצפה רמון, בלוד, ברמת שרון, או בקריית שמונה, אם תצא להצביע, יהיו יותר ידיים ליברליות במועצה. שידאגו לתחבורה בשבת ליישובים שזה רלוונטי אליהם, שידאגו להיעדר הדתה במרחב הציבורי, שידאגו לזה שלא מכניסים תכנים לבתי הספר, אקסטרה, אקסטרה. ולכן המטרה שלנו שבכל עיר יהיו כמה שתי רשימות ליברליות, ובסוף כמה שתי חברי מועצה סביב שולחן המועצה, שהם ליברליים, שיהיו כמה שתי נשים, ושיהיו ראשי ערים במקומות שאפשר, שהם באמת ליברליים, שראינו שהם מחויבים לדברים הנכונים. זו האג'נדה, איתה יצאנו לדרך. המשמעות היא שאנחנו עושים עכשיו עבודה מאוד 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 פרטנית בכל יישוב לגבי מה הדבר הנכון. יש יישוב אחד שהדבר הנכון הוא לא להתערב ורק לדאוג להעלאת אחוז ההצבעה. יש יישוב אחר שהדבר הנכון עבורו זה לכנס שני מועמדים לרשות עיר כדי שירוצו כמועמד אחד. יש יישוב שצריך לאחד רשימות או להריץ רשימה. כל יישוב אנחנו מנסים לתפור לו את החליפה הנכונה ביותר. יש צוות שלם שעובד בזה, אבל בסוף אנחנו לא פוליטיקאים, בסדר? אנחנו לא מתעסקים בפוליטיקה של הדברים. אנחנו מתעסקים בראייה של המחנה ככלל, ולנסות לשים את האצבע ואת המעמד שלנו במקום שאנחנו יכולים לעזור כדי שהמחנה יפעל נכון יותר, כדי שלא נראה מקרה מרב מיכאלי, מרץ וכאלה. בסדר? זה בגדול, זו האג'נדה עד הבחירות, שבועיים לפני, שלושה שבועות לפני אפילו, אנחנו נפרסם בכל הערים שיש לנו מה להגיד, מי לדעתנו הרשימות המומלצות ומי המועמדים המומלצים, ובאופן כללי נפעל כדי שאנשים יצאו להצביע, כי ראינו מה קורה שאזרחים ליברליים לא יוצאים להצביע. מיעוטים קיצוניים משתלטים על המדינה. אני מזכיר לכם, מי ששולט היום בממשלת ישראל, זה בן אדם אחד שקוראים לו בנימין נתניהו, ואוסף שקיצוניים ימניים משיחיים שמייצגים אולי בלחץ בין 50 ל-100 אלף איש שבאמת מאמינים באג'נדות שלהם. עזבו שהצביעו להם יותר, כי לא היה למי להצביע. אבל תכלס, בתפיסות העולם שסמוטריץ' וחבריו, יש בקושי 100 אלף איש בישראל. אז בגלל שאנחנו לא יצאנו להצביע מספיק, ובגלל שלא התאחדנו מספיק, אז בן אדם אחד ועוד אוסף שמטורללים, מנהלים את כל המדינה והורסים פה הכל. אסור שזה יקרה, לא בבחירות המקומיות, לא בבחירות לרשות לשכת עורכי הדין, ולא בשום בחירות יותר לעולם. מה עוד כתבו כאן? מה מתוכנן? כן, זה מטופל בין היתר גם על ידי חוזה חדש. שואלים אותי על חוזה חדש. חוזה חדש זה גוף שהוקם כדי לייצר מותג לרשויות המקומיות. הוא לא גוף של המחאה, הוא גוף שנולד על ידי אנשים שהם
הם חלק מהמחאה, והתפיסות של חוזה חדש ככלל הן תפיסות ליברליות ופוליטיקה נקייה, ונכנסים לשם הרבה מועמדים שהם מנהיגים מקומיים של המחאה, ולכן הסנטימנט שלנו לחוזה חדש הוא חיובי, כי אנחנו יודעים שהלב שלהם במקום הנכון, אבל זה לא אומר שבכל עיר צריך חוזה חדש, וזה לא אומר שבהכרח הולכים גם אוטומטיים חוזה חדש. יכול להיות שיש עיר שיש בה שלוש רשימות ליברליות, ואחת מהן היא חוזה חדש. יכול להיות שיש עיר שיש בה שלוש רשימות ליברליות, וחוזה חדש לא ירוץ שם בכלל, כי זה לא ייתן כלום ברמת המחנה. חוזה חדש הוא כלי של המחנה הליברל-דמוקרטי כדי לסגור פינות בערים שיש איתם בעיה, ולא הצליחו לייצר רשימות מספיק טובות, או לא התאחדו, בסדר? אז חוזה חדש הוא כלי, כמו כלי פרסום וכמו כל דבר כזה או אחר. הוא לא של המחאה, הוא נולד על ידי אנשים של המחאה. יש בקפלן קבוצות ימין הליברלי, האם משתפים איתם פעולה? בטח, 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 אני מת עליהם, הם אחלה חבר'ה, אני כל כך שמח שהם הצטרפו, יש הרבה יותר למין ליברלי ממה שאתם חושבים. אחד הדברים שאני אומר, שאני שומע אנשים נעלים דיון עם חבר'ה שהם עדיין תומכי קואליציה, זה שלא כל מי שבצד השני הוא ביביסט. בסדר? ביביסטים זה שכבה מאוד קטנה מתוך ה-64 מנדטים. בתוך ה-64 מנדטים האלה, יש הרבה אנשים שהם ליברליים בתפיסות שלהם, שפשוט הוליכו אותם שולל. ממשלת ההונאה פשוט שקרה, לא אמרה מה היא מתכנת לעשות, לא סיפרה שהיא נותנת המפתחות למדינה לסמוטריץ' ולבן גביר, לא סיפרה שהיא הולכת להוציא לפועל את התוכניות ההזויות של יריב לוין, שהוא איש ימין קיצוני על גבול ה... בסדר, לא אגיד, לא אסתכן בתביעת דיבה, אבל איש ימין קיצוני לא מאה, בסדר, בוא נגיד את זה ככה, והם מסכנים, כי הם בין הפטיש לסדן. המועמדים הליברליים חייבים עזרה בראשון לציון, נגיע גם לראשון, למה לא לפצל את המארגנים בין שתי הצעדות? אז עוד פעם, תלוי מי זה המארגנים, יהיו כל מיני מארגנים שיגיעו גם לדרום, גם אני עושה מאמץ להגיע גם לדרום, שאר הרביעייה שארגנה את הצעדה, אנחנו הולכים ביחד, בסדר, אנחנו בסוף גם חברים, אנחנו חברים אחד של השני, אנחנו הולכים, זה מבחינתנו גיבוש שלנו כצוות ושל האנשים איתנו, לא כולם סבבה להם לעשות מתל חי לדרום תוך כדי האבנט הזה, מי שכן יעשה את הירידה הזו, מי שלא גם סבבה, לא צריך לייחס לזה יותר מדי חשוב, בכלל אפילו. למה חוזה חדש לא חובר למפלגות הליברליות? במקומות שיש מפלגות ליברליות חזקות, זה מה שהוא עושה. הוא לא חובר, הוא פשוט מוותר על עצמו, ולוקח את המועמדים הטובים ודוחף אותם לתוך המפלגות. לצערי הרב, יש כל מיני מקומות עם אגואים ואינטרסים פוליטיים אישיים של כחול לבן ושל יש עתיד וכל מיני במפלגת העבודה, ושם לפעמים אפשר להגיע להסכמות, אבל בגדול זה אידיאלי. אם יש עיר עם רשימות ליברליות חזקות, שיודעות לתת עבודה ויודעות להביא מנדטים, אין סיבה שהוא ירוץ גם. הוא רוב הסיכויים יתאחד איתם. אני שם רגע סימן שאלה, כמה כחול לבן ויש עתיד הם ליברליות, בסדר? לא בכל עיר, ואנחנו גם רואים את הפעולות של החברי כנסת שלהם, לא כולם, אבל חלקם. אני סומך בסוף על אנשים שבאו איתנו בשטח, שעשו עבודה, שמאמינים, שנלחמים, שנאבקים. ביש עתיד ובכחול לבן עוד לא ראיתי פריימריז, אז לא יודע להגיד כמה ליברלים הם וכמה דמוקרטים. חייב לציין. מה אם בג"ץ יחליט לא להתערב בחוק יסוד? אני מאוד עקבי, בסדר? כל פסיקה שבג"ץ יקבל, אנחנו נרכין ראש. אנחנו לא נסכים אולי, אנחנו לא נסכים אפילו בנחרצות, אבל אנחנו נרכין ראש, בסדר? אי אפשר להגיד ששלטון החוק הוא מעל הכל, ולא לכבד פסיקת בג"ץ, כל עוד אנחנו יודעים שבג"ץ הזה הוא לא בגץ פוליטי. אם חס ושלום, בעוד שנתיים, שלוש, חמש, יהיה בגץ פוליטי, שימונה על ידי ממשלה בצורה פוליטית, אז זה כבר שאלה אחרת, האם אתה מכבד פסיקות בגץ, בהנחה שאתה יודע שבית המשפט איבד מהלגיטימציה שלו. כרגע זה לא המצב, כרגע השופטים האלה מונו בצורה התקינה שאנחנו יודעים שעובדת, ולכן אנחנו מרכינים ראש בכל פסיקה שהם יביאו, בתקווה שהם יעשו את הדבר הנכון. אבל גם אם לא יעשו את הדבר הנכון, אנחנו גם לא ניצא על בגץ מצד אחד, אבל גם לא נתייאש מצד שני, כי יש לנו מדינה להגן עליה, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להתייאש, no matter what happened. מה אם בגץ יחלנה? אמרנו, חייב לחבור, יש ארגון המעמד הרביעי, לא המעמד הרביעי, אני מניח יאיר שהתכוונת לה רבעון הרביעי. והרבעון הרביעי זה ארגון שטח
שהמטרה שלו זה לעודד שיח ומחנה משותף בין מחנות, בפעילויות במפגשים, סוג של מעגלים כאלה, אחלה חבר'ה, יופי של עבודה, אני באדם לגמרי. מה עונים למי שאומר שבגץ הביא אותנו להשתוללות אתמול? שאלה מצוינת. מה עונים למי שאומר שבגץ הביא אותנו להשתוללות אתמול? להשתוללות אתמול, אני מניח שאתה מתכוון למאומות של האריתראים והפליטים, מבקשי מקלט, איך שלא יקראו להם, בדרום תל אביב. אז ברור שזה שקר מוחלט, וברור שזה דמגוגיה, ושקר זה דרכו האידיאלית של הדמגוג. בסוף, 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 האחראי היחיד והבלעדי שאין שני לו למה שקרה אתמול, זה אדון בנימין נתניהו. אני מזכיר לכם שנתניהו הוא ראש הממשלה פה מ-2009 כמעט רצוף. נכון, בגץ מנע מהממשלה שלו כמה פעמים לגרש את המסתננים בכל מיני הסדרים כאלה ואחרים, אבל זה לא אומר שבגץ מנע ממנו לפתור את הבעיה של חוסר הקליטה שלהם, של הפשיעה, של כל מיני דברים כאלה ואחרים שהוא יכל לעשות והוא לא עשה, של הגברת האכיפה בדרום תל אביב, של פיזור שלהם ברחבי הארץ, של הגעה להסדר. היה לו כבר הסדר ב-2018, היה לו הסדר עם מדינה, וברגע האחרון השמועות מדברות על זה שבגלל לחץ מהבית, כמה שעות אחרי שהוא כבר הציג את זה, במסיבת עיתונאים, הוא נסוג מהדבר הזה. ולכן האחראי הבלעדי שנמנע מלטפל בבעיית המסתננים בדרום תל אביב, הוא נתניהו. בגץ הגן על זכויות אדם של מסתננים, כי מה לעשות, ישראל היא חלק ממשפחת העמים, ואם אתה רוצה להיות סטארט-אפ ניישן, ולטוס בכל העולם, ולקבל דירוג אשראי גבוה, יש עם זה גם חובות. בסדר? אנחנו לא חרדים, אין לנו רק זכויות, יש לך גם זכויות וגם חובות. והחובות של מדינה דמוקרטית זה בין היתר לדאוג לפליטים. אי אפשר להחליט שפתאום אוסרים אותם סתם כי בא לנו ושוללים להם זכויות אדם. אז בג"ץ אמר את זה לממשלה, וממשלת נתניהו לדורותיה, ממשלות נתניהו, בטח הממשלה הזאת פחות טובה בעשייה ויותר טובה בדיבורים, אז ביטלו להם, ובמקום לעבוד קשה כדי למצוא פתרון אחר שהוא גם עומד בסטנדרטים הבינלאומיים של מדינות דמוקרטיות, הם החליטו פשוט לזרוק בוץ, כי בזה הם טובים, בלזרוק בוץ. מה עושים כהורים עם התכנים המשתנים במערכת החינוך הממלכתי? שאלה מצוינת. מי שזוכר, יום שישי לפני שבוע וחצי, אני התפלצתי מהתוכנית של קישקשתה, שר החינוך, יואב קיש, חסר עמוד השדרה, מוג הלב, הסמרטוט, שיצא בהצערה שהוא הולך לעודד שיח, שנת השיח והחרטוטים במשרד החינוך. קראתי את זה בשישי בבוקר, אמרתי, טוב, בוא ניכנס לחומר, נראה מה קורה. אני רואה מצגת שלמה על הרפורמה כולה מעוותת מההתחלה ועד הסוף. ולכן אני אומר, אני יכול להגיד לכם, זה מה שאני אעשה עם הילדים שלי, הילדים שלי לא ילמדו שום תוכן שאני יודע שהוא מוטה. זה אומר שאנחנו כהורים, ואנחנו כמחאה, ויש צוותים שכבר עובדים על זה, צריכים למפות את התכנים, ולוודא מתי הולכים או מנסים לזבל לילדים שלנו את המוח, ולא לשלוח את הילדים. או ללחוץ על המנהל, או המנהלת, או הסגן מנהל, או הסגנית מנהלת, ולהגיד להם, את הדבר הזה לא יעבירו בכיתה. אם יעבירו בכיתה, אנחנו רוצים להביא חומר משלים. ואם לא ילמדו חומר משלים, לא ישיעו. ברמה הזאת, אסור לתת להם להלבין את ההפיכה המשטרית דרך המוחות של הילדים שלנו. אסור, פשוט אסור. זה לגבי החינוך הממלכתי. חיים ביבס הוא לא ביביסט, לא שאני יודע לפחות. היו כמה פעמים שהוא עמד יפה מול נתניהו. הוא איש ימין, הוא גם ליקודני, אבל סך הכל מהצד הטוב של המפה. התנדבות לפרויקט ויקיפדיה. נרשמתי, ואין פידבק במייל OS. נרשמו אלפים לויקיפדיה, אלפים, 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 וזה משמח ברמות, אבל בגלל שזה כמות יותר ממה שציפינו, אז כל המערך שמוודא שאנשים מתאימים וזה וזה וזה, היינו צריכים טיפה לעבות אותו. אני מאמין שהחל ממחר יתחילו לחזור לאנשים, עד יום חמישי הבא כולם יקבלו איזשהו פידבק, ומשם יתקדמו בתהליך, בסדר? אז זה לגבי ויקיפדיה. באיזה שעה יוצאים מ-50 מצפת?
באזור הצהריים, לוז מדויק יפורסם או מחר או בשישי בבוקר. מה תהיה תגובת המחאה אם בגץ יהיה חלש ולא יחסום את החקיקות? אמרתי, אנחנו מורידים ראש וממשיכים למחות. סרטון הסברה באנגלית היה מצוין, אנחנו עובדים על חומרים באנגלית, לקראת הנסיעה של נתניהו לאום. מה זה חוזה חדש? חוזה חדש זה מותג, זה לא מפלגה בדיוק, זה מותג שהרעיון הוא שיש רשימות בכל הארץ, שהן לאו דווקא מאוגדות תחת מפלגה, אבל הן מאוגדות תחת איזושהי אמנה אחת ליברל דמוקרטית ומתחייבות אליה. זה בגדול הרעיון, זה קם ממש לפני כמה חודשים, וזה עושה את ההרצה שלו עכשיו בבחירות המקומיות, וזה נולד על ידי חבר'ה שהם אנשי מחאה, שאנחנו יודעים שהלב שלהם במקום הנכון. או, שאלה מצוינת. האם לא כדאי לקראת הבחירות המקומיות לצאת בהסברה על חשיבות ההליכה להצבעה? עם הדגמה למה קרה שלא הצבענו. כן, חד משמעי. אנחנו עובדים על פרויקט כזה. אני אישית עובד על פרויקט כזה עם הצוות שלי, והוא יהיה בשבועות הקרובים, כבר באזור בין ראש השנה לסוכות, יעלו מלא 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 חומרים סביב הדבר הזה, למה בחירות מקומיות הן חשובות, איפה זה פוגש אותנו, איך משכנעים אנשים להצביע, מה צריך לשים לב שאתה בא להצביע, אקסטרה אקסטרה, מאוד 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 חשוב. מי זה הרביעייה? לא יודע מה זה הרביעייה, שירה. רביעיות זה משחק שאני משחק עם הילדים שלי כשהייתי רואה אותם פעם בעבר. האם יהיה ניתן להרער על פסיקת בגץ? לא, לצערי בגץ זה הכי גבוה. זה כמו אצלי במשפחה שאימא אומרת משהו. אין למי להרער. מה בנוגע לשופט העליון אלרון? אחלה שופט, סתם. אני עקבי בעמדות שלי, חבר'ה. שופט עליון הוא שופט עליון, כל עוד אנחנו יודעים שהוא לא מונה בצורה פוליטית, הוא אדם ראוי, אין לי משהו רע להגיד על השופט אלרון, כמו שאין לי משהו רע להגיד על כל 14 השופטים האחרים. חייב להגיד ברמה האישית, הופתעתי מההחלטה שלו להגיש מועמדות ולזרוק לפח 75 שנה של מסורת סניורית, שיש בה הרבה מאוד היגיון, אבל זו זכותו, ואם זה לא עובר על החוק, אז שיעשה את זה, אני לא רואה את תרחיש שהוא ייבחר, זה סתם נתן כלים למחרבי הדמוקרטיה, ואני רוצה להאמין ששופט עליון לא רצה לתת כלים למחרבי הדמוקרטיה, ולכן אני תוהה מה היה הרציונל של הדבר הזה, אבל אין לי מה להגיד מעבר לזה. משה ניסים בפודקאסט של גיא רולניק מאשים במצב הקיים את הפריימריז. משה ניסים, בין היתר, הליכוד שקוראת לעצמה מפלגה דמוקרטית, היא לא באמת דמוקרטית. הפריימריז בליכוד זה המסחרה של המסחרה של המסחרה. אם יש אנטיתזה לדמוקרטיה, זה האוליגרכיה שקוראת שם, כמה קבלני קולות, אוליגרכים של שלטון, שמנהלים לנו את המדינה. אני מאוד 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 נגעל מהפריימריז בליכוד, והתוצאות שלהם זה ניסים וטורים וטלי גוטליבים וכן הלאה. ולכן משה ניסים צודק, משה ניסים טועה בהרבה דברים אחרים, כי הוא בין היתר תמך בנתניהו, ככל שאני זוכר, לפני הבחירות האחרונות, ואבא שלו היה גם, אם אני זוכר, אל תפסו אותי בזה, אבל אבא שלו לדעתי היה גם הראשון לציון, והיה מאלה שעוד עודדו בהתחלה, אחרי מלחמת ששת הימים, את גוש אמונים ללכת ולסבך אותנו בכל מיני מקומות ביהודה ושומרון, ולעודד את הגאולה וכל התפיסות שהיום אנחנו אוכלים את החרה של התפיסות האלה ששתלו אותם לפני 55 שנה. אז אם אני זוכר נכון, זה אבא של משה ניסים שהיה הרב הראשי שתמך בזה. אבל זה מהראש. הרבה דברים שאני אומר פה, אז תמיד תבדקו. בעוד שהמנהיגות של המחמה ומעלה, תודה רבה, בהנחה שאת מתכוונת אליי, יש וקום פוליטי. האם יש מחשבות למלא? אמרתי 200 פעם את דעתי לגבי פוליטיקה. אני חושב שהתזה הזאת, שבן אדם יכול לתרום רק בפוליטיקה, היא תזה לא נכונה. אני יכול להגיד על עצמי, שכדי, לא, אני אגיד אחר, עד היום יצאו לפחות 2.2 מיליון אזרחים לרחובות. אין לזה אך ורע בשום היסטוריה של שום מדינה. אני מדבר עם חוקרי מחאות וקורא מחקרים
וניירות ומה שאתם לא רוצים, לא ראיתי משהו דומה בכלל ל-23% מהאוכלוסייה שיוצאים להפגין. זה פנומנלי. אבל כדי שישראל תישאר דמוקרטיה, ליברלית, משגשגת, יהודית, לאורך הרבה שנים, חזקה על כל אחד ואחת מאיתנו, שהוא לא חוזר לישון יותר לעולם. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שחלקנו נצטרך לעשות פעולות קטנות, להיות בוועד הורים, להיות במועצה המקומית, להיות במתנדב בבוא נדבר דמוקרטיה, ללכת להעביר שיעורי השערה בתיכונים, להיות משקיפים בקלפיות, וכו' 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 וכו'. וכל אחד, בהתאם ליכולת שלו, יחליט איזה מעגל השפעה הוא רוצה להיות ואיפה. זה לא רק בלהיות פוליטיקאי, גם להיות בוועד בית של הבית ספר, בוועד בית ספר, סליחה, בעד כיתה זה חשוב, וגם להיות חבר מועצה זה חשוב, וגם להיות ראש רשות מקומית זה חשוב, וגם לפתוח עכשיו מכון לעידוד מלחמה בפייק ניוז זה חשוב, וגם להיות בחינוך זה חשוב. כל אחד מאיתנו הוא שלוח, מלשון שלוחים, כל אחד מאיתנו כמו החבדניקים, כל אחד מאיתנו הוא שלוח של הדמוקרטיה, אוקיי? כל אחד. בתוך מה שנקרא הנהגת המחאה, פרצופים שאתם מכירים יותר טוב, גם אני מאמין, מקווה, מהיכרות וחברות רבה עם האנשים האלה, שכל אחד מהם לקח על עצמו להיות שלוח של הדמוקרטיה הישראלית בשנים הקרובות. אני יכול להגיד על עצמי, אני לא מתכוון לחזור לחיים הרגילים והנוחים שלי. אני מתכוון לתת עוד לא מעט שנים לטובת הדמוקרטיה הישראלית. האם הדבר הנכון הוא לתת אותם בפוליטיקה? לא יודע, כל אחד צריך לשאול את עצמו. לי, במבנה הפוליטי הנוכחי של ישראל, אני לא מוצא מקום. אני לא מוצא מקום, זה לא מתחבר לזה. זה מגעיל כל כך, זה שקרי כל כך, זה לא בשבילי, בסדר? האם בעוד, לא יודע כמה שנים, כשהמפה תשתנה והעולם ייראה יותר יפה, זה יכול להיות רלוונטי? אולי. אבל מצד שני, אני בטוח שחלק מהחברים שכן ילכו לוואקום הפוליטי הזה, כי זה יותר מתאים להם, כי הם, יש להם, לא יודע מה, תמי אף, או כי הם מוצאים את עצמם בתוך הסיטואציה הזאת. ולכן, החלק החשוב הוא שכל אחד מאיתנו לא יחזור לישון, בסדר? ואני מאמין שבתוך העשייה הזאת, חלק ימצאו את עצמם גם במגרש הפוליטי. מקווה שזה ענה לשאלה. האם אתם מזהים תזוזות בקרב ח"כים מהקואליציה? לא. לצערי הרב לא. כדי שאתה תזוז, היצור הזה, שנקרא בן אדם, כדי שהוא יזוז, הוא צריך עמוד שדרה. כי אתה לא יכול לזוז בלי עמוד שדרה, כי אז יוצר שיתוק. ולצערי הרב, לחברי הכנסת בקואליציה, עשו ניתוח להכירת עמוד השדרה המוסרי, ולכן הם לא מצליחים לזוז. מקווה שיזוזו. בינתיים אני לא רואה מישהו שהולך לזוז בזמן הקרוב. מה אתה אומר על תליית תמונה של ביבי בכיתה, כביכול כייצוגית? בגדול, אני זוכר שגם כשאני הייתי ילד, היה תמונה של ראש הממשלה בכיתה, אבל זה מהראש, ולכן אם זה הנוהג, זה הנוהג. זה לא אומר שהילדים לא צריכים ללמוד לצייר, ולצבוע, וכאלה, אבל בגדול, לא מכיר את זה מספיק בשביל להגיד אם זה חריג או לא חריג. בסדר, זו האמת. מה מתוכנן ב-11-12 בשבוע הבא? ב-11 יש הפגנה בירושלים, וב-12 עדיין לא פורסם, יפורסם אני מאמין ביומיים הקרובים, אבל המיין אבנט של שבוע הבא, למעט ההפגנה במוצא שהיא סופר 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 חשובה, המיין אבנט לשבוע הבא זה ה-11 לחודש בירושלים. נתניהו באום, האם יהיו הפגנות נגדו באום? כן, ועוד איך, אנחנו הולכים לרדוף אותו, בצורה הכי אינטנסיבית שאנחנו יכולים, כדי להראות מראה גם לו וגם לציבור האמריקאי, שראש ממשלת ישראל הוא דיקטטור בהתהוות. זה בא לידי ביטוי בכל מה שהוא עושה, במלונות שהוא טס אליהם, באופן שהוא טס, בשקר, בחוסר הרצון להתראיין, בחוסר הרצון לדווח על המצב הרפואי שלו, בהסתרה, בזה שהוא מודיע לשרים בממשלה, אף אחד לא מפרסם שום דבר בלי לדבר איתי. זה כל הדברים האלה סממנים של דיקטטור בהתאבות, ואנחנו הולכים להגיד את זה בארצות הברית בלי להתבייש בכלל. אז התשובה היא כן. הבת שלי נערה שהרבה בטיק טוק, פייק בטיק טוק. נכון, מסכים,
והם משכנעים, צריכים לעבוד גם על זה, אנחנו עובדים גם על זה. הרביעייה היא רדמן, שקמה, ארנבו ועמי. כן, חבר'ה, יש הרבה אנשים מצוינים בחזית של המחאה הזאת, בסדר? אל נווה ורון ומורן ובר מהסטודנטים והרבה הרבה הרבה, בסדר? והרביעייה זה סתם איזה שם כנראה שמישהו תפס. אל תפסו על זה יותר מדי, בלי לייחס לאף אחד יותר מדי חשיבות, כולל אליי. מה עם הפגנת הימין? מה יודעים עליה? יודעים שתהיה הפגנה, יודעים שיהיו בה כנראה 70-80 אחוז כיפות סרוגות מההתנחלויות, כי הם הזרם הקיצוני יותר בהתנחלויות, הנהנים הגדולים מהדבר הזה, יהיו בה קצת ליכודניקים, יהיו בה גם קצת אנשים בתשלום, הם יגידו שהיה מיליון איש, בפועל כנראה יהיה כמה עשרות אלפים, וזהו. זה בגדול, אני יכול לסכם לכם את האירוע, אם אתם רוצים אני גם יכול לכתוב את ההודעה לתקשורת מטעם לשכת ראש הממשלה עוד לפני שזה קרה. ובן גביר יגיד משילות, וטלי גוטליב תגיד לא מיני ולא מקצתה, ואביחי בוארון יבוא לשקר, וזה בגדול מה שיהיה. כן, ואמרת, היו מיליון, מה עם הפגנת הימין? אמרנו, יש הסעות לצעדה, כן, יפורסמו ביומיים הקרובים, צריך לראות שבאמת תפרסמים את ההסעות. יש קבלני קולות, מה דעתך על זה ששופטים קיבלו ספר שקהלת? בסדר. אפשר לקחת את הספר ולעשות ממנו תייר. חסר משמעות. האם ישנה הערכות לאפשרות החבלה שיהיה בבחירות? בטח. האם ישנה הערכות אפשרות לחבלה בבחירות בנוסח הבחירות ללשכת עורכי הדין? אז קודם כל, בלשכת עורכי הדין לא נתנו להם לחבל. נלחמנו בזה. וגם פה אנחנו נערכים כמובן עם משקיפים ועם סופרים. ועם מזכירי קלפיות. אין, חבר'ה, המחנה הליברל דמוקרטי התעורר, התעורר. אני אומר את זה גם לחבר'ה מהמחנה המשיחי, שרגילים לזה שהם משחקים מול שער ריק, אין יותר שער ריק. כל מקום שאתם תרצו לגנוב, אנחנו נהיה שם כדי למנוע. כל מקום שאתם תרצו לשקר, אנחנו נהיה שם בשביל להראות שאתם משקרים. כל מקום שאתם תרצו להסיד, אנחנו נהיה שם כדי להתנגח בזה. לא ניתן לכם את השחק מול שער ריק. משה ניסים התחיל כשר משפטים. יש מצב, הוא בין איזה 80 ומשהו, 88, 80 ומשהו. איזה מסגרות יש להתנדבות מבוגרים? הנה, צדקתי. משה ניסים הוא הבן של הרב יצחק ניסים. צומחים, טי-טי-טי-טי-טי. מה קורה אם הממשלה לא מקבלת פסיקות בגץ? אני יכול להגיד את דעתי, בסדר? אם הממשלה לא מקבלת פסיקות בגץ, אמרתי את זה גם בקפלן בנאום, כל המילים המסובנות האלה, משבר חוקתי, זה הכל סיבון למילה אחת, מרד, בסדר? מרד, ממשלה שלא מכבדת את שלטון החוק, היא ממשלה מורדת. ממשלה מורדת זה ממשלה שאף אחד לא צריך לתקשר איתה. לא ראשי מערכת הביטחון, לא בכירי בנק ישראל, לא בכירי המשק, לא אקדמיה. כולם צריכים להיכנס לשביתה לאלתר. מאותה נקודה, נגמר הסיפור. אתם ממשלה לא לגיטימית, לא מקשיבים לכם, לא מוכנים לייצר שקל תוצר, כלום, לא מוכנים להתגייס, הכל, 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 המדינה עוצרת. בסדר? הממשלה הופכת להיות ממשלה לא לגיטימית בעליל. מאבדת את המנדט שלה. פשוט. אנחנו צריכים להיות מאוד נחושים עם זה. טוב, הבטחתי לדבר על הונגריה, אז אני רגע אקפוץ להונגריה. טוב, אז אני רוצה לדבר בכמה מילים על מה שקרה בהונגריה, בלי עכשיו להיכנס לשיעור היסטוריה. בגדול, כשאנחנו מדברים על, על מקרים שבהם דמוקרטיות הפכו להיות דיקטטורות או דמוקרטיות חלולות, דמוקרטיה חלולה זה מושג שאומר בעצם השארת את השלד, שזה בעיקר בחירות, כאילו חופשיו, אבל הוצאת את התוכן, בגלל זה נקרא דמוקרטיה חלולה, כי בעצם מבפנים זה חלול, זה לא באמת דמוקרטיה. רוסיה פורמלית היא דמוקרטיה,
טורקיה פורמלית דמוקרטיה, פולין, הונגריה, ונצואלה, אלה מדינות שהן פורמלית דמוקרטיות, אבל פרקטית עקרו להם את הלב הדמוקרטי, ולכן הן חלולות. ומה שאנחנו רואים במדינות שבהן זה קרה, זה פחות או יותר את אותו קוקבו. קודם כל, דבר ראשון והכי חשוב, זה פופוליזם. המנהיגים הם פופוליסטים, ראינו את זה אצל צ'אבס, ראינו את זה אצל ארדואן, ראינו את זה אצל פוטין, ראינו את זה אצל קצ'ינסקי, וראינו את זה אצל אורבן. אנחנו רואים את זה בכל המדינות שבהן המנהיגים האלה משתלטים על הדמוקרטיה. עכשיו, למה לא שמים לב, למה אנחנו כציבור לא 100% מגיבים לזה מספיק מהר? שמחתי, בישראל התעוררנו מאוד מהר, אבל למה במדינות אחרות לא? כי אם תחשבו על איך היו נראות רודנויות בשנים עברו, אז בימים של מוסליני והיטלר, אני לא משווה אף אחד לכלום, שאף אחד לא יוצא מפה, היטלר ומוסליני ופידל קסטרו ואחרים, דיקטטורות היו נקנות בכוח. אוקיי, היית בא עם טנקים, משתלט, שורף את הפרלמנט, או מפטר את כל הפרלמנט, ונהיה דיקטטור. ואז בעצם כל המנגנונים של הדמוקרטיות כוילו לראות כאלה דברים. אתה רואה בן אדם משתלט על פרלמנט עם טנקים, דיקטטורה. החיישנים שלנו נעולים על הדבר הזה. אבל בעידן הרשתות החברתיות, הבינו שלא צריך את זה, אפשר להשתמש בחוק כדי להכר את הדמוקרטיה ממהותה. אוקיי? זאת אומרת, אם אני רגע בונה את זה כסוג של מטאפורה, אם הרודנים של המאה הקודמת היו משתלטים והופכים את המדינה לדיקטטורה באמצעות חיילים וטנקים, הרודנים של המאה ה-21 הופכים את הדמוקרטיות לדיקטטורות באמצעות לגיונות של עורכי דין. בסדר? הם משתמשים בחוק כדי לעקר את החוק. זה הרעיון. עכשיו, זה בגדול, פעם אחת, הפופוליזם עצמו. עצם זה שיש מנהיג, כמעט תמיד אם תסתכלו, זה מנהיג עם רטוריקה חזקה, פומפוזית, שיודע להשתמש במשפטים קצרים, והכל בבולטים, והכל בהסנאה כזאת, שפופוליזם, מי שלא זוכר, יש כל מיני קריטריונים. קודם כל, בראש ובראשונה, המנהיג תמיד יגיד שהוא מייצג את רצון העם. אם תסתכלו מה אומרים בערוץ 14 כל היום, העם צריך לשלוט, העם צריך לשלוט. עכשיו, לכו לוונצואלה ולטורקיה ולרוסיה ולכל המקומות האלה, תשמעו את אותם טקסטים בדיוק. זה לא אנחנו, האליטות רוצות למנוע מהעם לשלוט, העם צריך לשלוט, העם, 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 העם. עכשיו, מה מאפיין מי העם ומי לא העם? מאוד פשוט. לא אידיאולוגיה, לא תפיסות עולם. אם הצבעת למנהיג, אתה העם האמיתי, ואם לא הצבעת למנהיג, אתה לא העם האמיתי. עיין ערך, גדעון סער. גדעון סער ימני, ימנים זה העם, האמיתי, עד שהוא כבר לא עם ביבי, ואז הוא כבר לא בעם. וכל התנועות הפופוליסטיות שהיו, אתם תמיד תראו, מי שתומך במנהיג הוא עם, מי שלא תומך במנהיג הוא לא עם. אז זה דבר אחד. דבר שני, פופוליזם, הכלל השני שלו, זה הכל פשוט. פשוט, פשוט, פשוט. לא מתעמקים, לא צריך פתרונות מורכבים. העולם פשוט, עיין ערך תוכנית ההכרעה של סמוטריץ'. מה, יש פלסטינים ויש ערבים בישראל? אין בעיה. כל הערבים בישראל הם מצהירים נאמנות. מי שלא מצהיר נאמנות, אני מעביר אותו לירדן. מי שלא טוב לו בירדן, נהרוג אותו. מי שהרשות הפלסטינית, אני מפרק לארבעה חלקים, כולם יחתמו שם על זה, לא יהיה להם צבא, הכל סבבה. צ'יק, אני פותר לכם איזה טיקי טקה. מה הישימות של זה? מה קורה עם העולם? סוכניות דירוג? לקטנוניים. זה הכל אליטיסטים אשכנזים. אני אביא לכם פה פתרון בז'ונגלר, מה שנקרא. אז פנייה לעם, העם זה אנחנו, הם, זה לא העם. פתרונות פשטניים, זה תמיד אנחנו נגד הם גם, זה תמיד מאוד רגשי, תמיד משחק על נרטיבים, אמסלם, האימי מסדרות, והאתיופית מפה, וכל הזמן מדברים על, משחקים לאנשים בחולשות ובתסכולים שלהם, תוקפים את התקשורת, זה גם קלאסי אצל פופוליסטים, תמיד מדברים על איזה דיפ סטייט, על זה שהמוסדות הם לא לגיטימיים, למה? כי הם מכינים את הקרקע לזה שהם הולכים להרוס אותם, אז הם שותלים במשך הרבה שנים, שהמוסדות הם לא לגיטימיים, וכמובן האמת היא אמת אלטרנטיבית. כמו שאמר דובר הליכוד לפני איזה שנה וחצי, בפליטת פה, כל מה שאני עושה זה רק זורק חרטות לרשת. בסדר? או כמו שאמר יד ימינו של נתניהו נתן אשל, אנחנו רק לימדנו את האנשים שלנו לסנוע. אנחנו יודעים לגרום להם לסנוע, וזה מטריף אותם. אז זה פופוליזם, קודם כל. זה השכבה הראשונה, מנהיג
פופוליסטי, וברוך השם, יש לנו מנהיג אכבר פופוליסט שבעולם. אין יותר פופוליסט ממנו. עכשיו, מבחינת שאר הדברים, יש הכלל הראשון שראינו אחרי שעלה אורבן, ואחרי שהוא באמת קריזמטי ומשתמש המון בפופוליזם וכן הלאה, זה פירוק המנגנונים המקבילים את הרשות המבצעת. בעצם רואים מה עומד בדרך של הרשות המבצעת, של הממשלה, ומתחילים לפרק. זה יכול להיות מבקר המדינה במקרה שלנו, זה יכול להיות הכנסת, זה יכול להיות יועצים משפטיים, זה יכול להיות ועדה לביקורת המדינה, זה יכול להיות תקשורת, אקסטרה, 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 כל מה שיכול להגביל את הפעולות של הרשות המבצעת. עכשיו בישראל, התהליך הזה חשוב לזכור, התחיל עוד ב-2009, נתניהו חזר ב-2009, והיה לו ברור שהוא הולך להרבה מאוד שנים בשלטון, והוא צריך לפרק את כל מה שמסביבו כדי לשלוט פה במשך הרבה שנים בצורה דיקטטורית, עוד הרבה לפני הממשלה הנוכחית, רק בממשלה הנוכחית זה עלה על סטרואידים. אז אני מזכיר לכם את המינוי של מבקר המדינה, שהוא מבקר מחבק, חמוד כזה, הוא לא באמת מבקר, הוא מאמין בביקורת בונה. ואת הכנסת, שעם השנים הולכת ומתפרקת, אין לה כבר סמכות, מאז שהתחילו לאכוף את המשמעת הקואליציונית, כבר הכנסת היא סתם חותמת גומי, כל הרעיון הזה שיש שלוש רשויות בישראל זה חרטה. יש ממשלה, וספציפית במדינת ישראל יש ראש ממשלה, ויש רשות שופטת. זהו, זה הרשויות שיש בישראל. יש רשות נתניהו, ויש רשות שופטת. אז אנחנו כבר שם, דרך אגב, הרבה לפני הממשלה הזו. הממשלה הזו רק מאיצת התהליכים. הדבר השני, זה הפוליטיזציה של בית המשפט, שזה ממש אנחנו בתוך האירוע, אוקיי? פוליטיזציה של בית המשפט, אוקיי? זה קרה בהונגריה, זה קרה בפולין, זה קרה בכל המדינות. זה הדבר השני, או השלישי, מנהיג קריזמטי פופוליסט, אמרנו, לפרק את המנגנונים המקבילים, אמרנו, ופוליטיזציה של מערכת המשפט. הדבר הרביעי, זה השחתה של השירות הציבורי, או כמו שקורה בישראל, אנחנו כבר לא בהשחתה, אנחנו בהזניה של השירות הציבורי, אוקיי? זה לקחת את כל מוקדי הכוח ואת כל תפקידי המפתח ולהכניס אנשים לא ראויים. אתם יודעים כמה זה? תסתכלו מה קורה במשרד החינוך. אצל אדון קישקשטה, אוקיי? אין תפקידים בכלל, אין. המנכ״ל שלו הלך, שמו ממלא מקום, לקראת פנסיה, כל מה שהוא רוצה זה רק לצאת לפנסיה ולרצות. הראש מטה שלו, ראש מטה המנכ״ל, שזה אמור להיות מינוי מקצועי, זה היועץ הפוליטי של קיש, יש לו עוד בן אדם שהוא שסניק, יש לו עוד עורך דין צעיר שהיה יועץ פוליטי שלו, הכל וכל שאר הסמנכלים ממלא מקום, ממלא מקום, ממלא מקום, ממלא מקום. אתם יודעים למה יש מלא ממלא מקום במשרדים ממשלתיים? כי האנשים האלה לא עומדים ברף המינימלי למינוי קבע, אז שמים אותם ממלא מקום. אז כל משרד החינוך מלא בממלא מקום, כל משרד התחבורה מלא בממלא מקום. ככה זה כמעט בכל המשרדים, אוקיי? אז הנושא הזה של הצבת נאמנים במוקדי מפתח כבר קורה, הזניית השירות הציבורי כבר קורית, הם רק רוצים לשנות עוד כמה חוקים, שזה יהיה פורמלי, כי לא בא להם שהחבר'ה שלהם יהיו רק ממלא מקום, הם רוצים לשים אותם בתפקיד קבע, אבל אנחנו כבר בתוך התהליך הזה, התחלנו לפני כמה שנים, וממשלת החורבן שמה את זה על סטרואידים. השלב הבא, זה מפת התקשורת, שינוי מפת התקשורת, והפיכת התקשורת ללא אפקטיבית, או לשופר, אוקיי? ראינו את זה שוב פעם, בונגריה ופולין ובכל המקומות. פה בישראל גם אנחנו רואים את זה עוד משנת 2009-10. ראינו את ההקמה של ישראל היום, ואחרי זה את ערוץ 14, שהיה לפני זה ערוץ 20, הקימו אותו להיות ערוץ מורשת, אבל אז הקלו עליו רגולטורית, כדי שיהפוך להיות ערוץ חדשות, ועכשיו הוא ערוץ חדשות, ואז הקימו את גלי ישראל, ואנחנו רואים את האירוע הזה נבנה, פעם אחת נתניהו וממשלתו וחבריו בונים את הזרוע התקשורת שלהם, שהיא זרוע פרופוגנדה, פר אקסלנס, כל מי שיגיד לכם, שזה בסדר, יש לה ימין ויש לה שמאל, זה שקר. זה שקר, כי ערוץ 14 זה לא עיתונות בכלל. זה לא עיתונות. יכולה להיות עיתונות מוטה לשמאל, ועיתונות מוטה לימין. זה לא עיתונות, הם לא מתיימרים להיות עיתונות בכלל. הם פשוט משפררים את השלטון, השלטון תמיד נכון, תמיד צודק, אין גבולות, אין סטנדרט עיתונאי, אין לבדוק, אין כלום. מה אומרים לי? אני אומר. אוקיי? אז פעם אחת זה לחזק את זרוע התקשורת של הממשלה, ושל הממשל הדיקטטורי הזה שבונים, ופעם שנייה זה להחליש ולהוריד את הלגיטימציה של התקשורת המסורתית. וזה בדיוק מה שקורה אצלנו, שוב פעם, על סטרואידים ראו את רפורמת קרי. הדבר הבא, זה בעצם דלגיטימציה ופגיעה בארגוני חברה אזרחית. מה הכוונה? אז ראינו את זה גם כבר לפני כמה שנים, זה לא התחיל עכשיו.
אני מדבר עם הרבה אנשים, אני מופתע שהם לא מכירים את זה. זה לא התחיל עכשיו, חבר'ה, זה התחיל מחוק V15, וחוק שוברים שתיקה, וחוקים שהמטרה שלהם הייתה להתעלק על עמותות, אבל רק על עמותות שמאל, כי זכויות אדם זה רק של השמאל, כאילו ימנים לא צריכים זכויות אדם. אבל עכשיו זה עולה לסטרואידים עם החוק הזה של העמותות, שנמצא עכשיו על שולחן הכנסת, שהמטרה שלו זה לשלול את, את הניקוי, את זה שעמותה תהיה עמותה ללא מטרות רווח לצורכי מס, אם היא מקבלת מימון זר, מימון זר יכול להיות גם מקרן של האיחוד האירופי, לא מאיזה גורם אלום כזה או אחר, ולחייב אותם 65% מס. ולכן אנחנו רואים את הדלגיטימציה הזאת כבר שנים, ואנחנו רואים את הממשלה הזו הולכת ומחמירה את זה. הדבר האחרון שאנחנו רואים בפלייבוק ההונגרי, זה שינוי חוקי הבחירות. עכשיו חשוב להבין, שינוי חוקי הבחירות זה לא ביטול הבחירות. לא ראינו ביטול בחירות, לא בהונגריה ולא בפולין, ואפילו לא ברוסיה ובטורקיה. ראינו פשוט מניפולציות על הבחירות. אני אתן לכם דוגמה מהונגריה. אתם יודעים מה אורבן עשה? הוא פשוט סרטט מחדש את מחוזות הבחירה. זה הכל. הוא פשוט החליט שמחוזות הבחירה הנוכחיים הוא תירץ תירוצים, זה לא משקף את רצון העם, רצון העם, רצון העם, אתם מכירים את הדריל? ואז פשוט סרטטו מחדש את המחוזות. והסרטוט מחדש גרם למצב, בגלל שהמבנה שלהם הוא מבנה של מחוזות, גרם למצב שכמעט בכל מחוז יש לו רוב, בום, יש לו רוב בפרלמנט, ואצלהם בפרלמנט מי שיש לו רוב מיד מקבל איזה העלאה כזאת ל-65% והוא שולט ללא מיצרים. בסדר? אז זה לא חייב להיות ממש ביטול הבחירות. זה יכול להיות מניפולציה קטנה. בואי תכף דוגמה למניפולציה בישראל שיכולה להיות. אנחנו רק מקשיחים את איזה מפלגות מותר להם להתמודד ואיזה אסור. ובמקרה רק יצא שמפלגה ערבית עכשיו לא מתמודדת. ובמקרה כל המפה השתנתה כי גוש שמאל מרכז הוא פתאום למטה. בגלל שיש פחות ערבים שמצביעים, או בכלל גרמתי לכל הערבים לא להצביע, כי הם התעצבנו מזה וכן הלאה. זה נגיד דוגמה קטנה, יכולות להיות עוד הרבה. זה הדבר היחיד שעדיין לא קרה באופן מלא, אם כי הם התחילו לגעת קצת בחוקי הבחירות. אז זה הפלייבוק ההונגרי למי שלא הכיר אותו, וזה הפופוליזם. היה חשוב לי רגע ליישר קו, שיהיה לכם עוד כלי לנהל ויכוחים אחרים. יאללה, עוד שאלות. אני לא הולך אחורה מצטער, אז מי שרוצה שישאל שוב פעם, כי יש פה מאות שאלות. אז מעכשיו בוא נעשות רבע שעה שאלות ונסבור. יאללה, שאלות חבר'ה, מי שרוצה, בצ'אט. אם אף חק לא זז, איך הממשלה טיפול? כרגע אף חק לא זז. כרגע אין סיבה, כי הם לא רואים שום דבר על הפרק. אבל א', אנחנו עובדים חזק בשביל להעביר להם את התמונה, תתפלו. מה שאני עכשיו אמרתי לכם ב-20 דקות האחרונות על הונגריה ווונצואלה וכאלה, אני חושב ש-62 מתוך 64 חברי הקואליציה לא מכירים. מבחין אדם זה הכל טקטי, ואנחנו ממציאים ואנחנו מגזימים. רמת הבורות בקרב מקבלי החלטות במדינת ישראל היא הזויה. רק אלה עם באמת אג'נדה, שהם המחוללים של הדבר הזה, שזה לוין ורוטמן וסמוטריץ', אולי עוד איזה שניים, שלושה, וכמובן נתניהו, כל השאר הם סתם פיונים או מיניונים שעושים מה שאומרים להם. הם לא מבינים את האירוע ולו בקצת. אבל בסוף הם יבינו, ובסוף זה ייפול. זה יקרה או במוח, או בהרבה הרבה כוח של שביתות והפגנות ומחאות. איפה? לא מכיר את הפורום החילוני מספיק טוב בשביל לענות. החברה הערבית מדממת. הם בשלים לשביתה ארוכה, מפחדים, מותחים מכעס, משתפים. החברה הערבית נמצאת במקום אחר מאיתנו בכל מה שקשור לאתגרים של החיים היומיומיים. בסדר, יצא לי להיפגש עם לא מעט מנהיגים בחברה הערבית. הם כרגע במאבק ספציפית ביישובים הערבים, באלימות. אין להם, לפחות מה שאני התרשמתי, את רוחב הפס להתעסק עכשיו בענייני עילת סבירות או ועדת מינוי שופטים או רפורמה בתקשורת. זה נתפס אצלהם, שוב פעם, שאני דיברתי איתו, ודיברתי עם לא מעט, כסוג של התעסקות עכשיו במותרות, שהם מפחדים שילד יצא ושהוא יחזור הביתה בשביל שיראו בו, ולכן קשה לחבר את
האנרגיה הזאת לאנרגיה הזאת, אני מסכים ששניהם זה שני פרמטרים באותה משוואה, גם ההפיכה המשטרית וגם אוזלת היד מול האלימות המטורפת, מול הטרור שקורה בחברה הערבית, זה שניהם פרמטרים במשוואה שבסוף השווה שלה זה ממשלה לא מתפקדת ולא ראויה, אוקיי? אבל האם אנחנו יכולים לחבר כוחות לפעולות משותפות? אני לא בטוח, זה אופי מאוד מאוד שונה של הפגנות ומגיע ממקומות שונים. לימור, כמומחה לבינה מלאכותית, האם אתה רואה סכנות ושימוש לרעה בטכנולוגיה הזו ליצירת פייק ניוז? אז א', אני כבר לא זוכר שאני מומחה לבינה מלאכותית, התגעגע לזה מאוד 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 מאוד, זה היה מה שהתעסקתי איתו בשנים האחרונות המון, למי שלא מכיר, התעסקתי בהטמעה ובהרצאות בכל העולם סביב בינה מלאכותית, והיישום של בינה מלאכותית בחיי היום יום של ארגונים גדולים, ואני בהחלט רואה סכנה בהקשר הזה. אני גם יודע שנתניהו מאוד מתעניין בבינה מלאכותית, אני בטוח שהוא לא עושה את זה כדי לעזור לאזרחי ישראל, או אולי גם, אבל קודם כל לעזור למכונת הרעל שלו, וכן, מצד שני, גם אנחנו נדע להשתמש בבינה מלאכותית, אנחנו לא עושים פייק, אבל בינה מלאכותית יודעת גם לייצר תוכן שהוא לא פייק. אז כן, זה אירוע, צריך להתייחס אליו, אנחנו בגזרתנו מנסים לעשות את המקסימום שאנחנו יכולים. מתי יולי ודיכטר וגלנט יבינו? שאלה טובה, אין לי תשובה. אמר, עניתי על זה. יום הזיכרון לרבין, אין משהו מתוכנן כרגע. מכיר את ברית ערים. אני מכיר את ברית ערים, זו יוזמה נחמדה. הרעיון שלה זה בעצם לייצר סוג של רשת של הערים הליברליות בישראל, סוג של כמו המרכז השלטון המקומי, אבל רק לליברליזם. רעיון נחמד, אין שם עדיין המון תוכן ממה שהתרשמתי, אבל ככלל זה רעיון נחמד, כן ירבו רעיונות כאלה. אין להם אבל רשימות, זה יותר קונספט, אז הקונספט הוא נחמד. השטן זה תמיד בביצוע ובפרטים הקטנים. עד כמה אנחנו מוכנים לאחוז במושכות הנהגת המדינה ברגע שהממשלה הופכת להיות לא לגיטימית? זה לא כזה פשוט, זה לא שאם הממשלה עכשיו יוצאת למרד אז אפשר לבטל אותה ולעשות ממשלה במקביל. אף אחד פה לא מתכוון להשתלט על הממשלה עם טנקים חס ושלום. הממשלה הזו צריך ליפול. אם היא תעשה מרד היא כנראה תיפול יותר מהר, זה הדבר הכי שהם יעשו, הם יקדימו את הנפילה שלהם. האם אחרי שהם ייפלו יהיו אנשים ראויים לבוא ולקחת את המושכות של הנהגת המדינה? אני מקווה ומאמין שכן. אני עובד המון על לנסות להבין איך בכלל פותרים את הדברים שמדינת ישראל צריכה שיפתרו, כדי שבאמת יהיה לנו גם, אפרופו היד הנאבקת והיד הבונה, אז ביד הבונה, איך באמת מדינת ישראל תבנה את עצמה שנים קדימה. אני לומד את זה, אני עוזר שאני יכול בכתיבת תוכניות, בישיבה עם אנשי מקצוע וכן הלאה. אז כן, אני מקווה שהמחנה הליברל דמוקרטי יהיה מוכן עם הדברים הנכונים שצריך לעשות, כי יש לנו צומת של 5 שנים, לא יותר, לפי רוב המומחים. אם ב5 שנים הקרובות מדינת ישראל לא תחזור למסלול, וצריך להגיד בכנות, מדינת ישראל הייתה במסלול התדרדרות גם לפני ממשלת החורבן. מדינת ישראל במסלול התדרדרות כבר 10, אולי אפילו 15 שנה. כל מה שהממשלה של המטורללים האלה עשתה, זה פשוט העבירה את זה מהילוך ראשון לטורבו. אז אנחנו שואטים במדרון. אבל אם בסוף, אחרי כל הדבר הזה, תיבחר ממשלה דמוקרטית, וכל מה שהיא תעשה זה תרים אמברקס, לא טוב לי. ובטח עוד אמברקס ניחה. אם היא תעביר חזרה להילוך ראשון, לא טוב לנו. אוקיי? אנחנו צריכים הנהגה וממשלה ותוכניות שלוקחים את הרכב ומעבירים אותו למסלול הנכון. אוקיי? ואת זה צריך לדאוג שזה יקרה, אחרת כל המאבק היה לשווא. מה לדעתי יקרה עם חוק הגיוס? בוא נתחיל מזה שלא קוראים לו חוק הגיוס. אתה שואל שמוליק מה יקרה עם חוק ההשתמטות. חוק ההשתמטות לדעתי לא יעבור. אני לא רואה תרחיש בעולם שהליכוד יוכל לנמק לבוחרים שלו למה הוא נותן לחלק מהאימהות לא לישון בלילה ולחלק אחר לישון טוב מאוד. אני לא רואה תרחיש הדבר הזה עובר. אם הדבר הזה עובר, הם יורים לעצמם ברגל מבחינה אלקטורלית,
וזה אירוע. זה יכול להפיל את הממשלה, דרך אגב, אפרופו מאיפה הממשלה תיפול. מילה טובה על אופירה וברקו, אחלה אופירה וברקו, אני חייב להגיד בכנות, אני לא רואה את התוכנית, פעם היחידה שראיתי זה בפעם שהייתי, אולי זה פה ושם עוד איזה חתיכה, אבל בחתיכות שאני רואה ברשת מדי פעם, הם עושים עבודה טובה, ואני גם שומע שהם עושים עבודה טובה, אבל זה לא בשבילנו, זה בשביל המדינה. לא, לא דילגתי, עדן, דיברנו על, על השאלה על המסעות הדרום והצפון, אני לא אחזור על זה, דיברנו על זה 10 דקות. אשר, מה אתה רוצה? תכתוב. יש בעיה שאף אחד בממשלה לא סופר אותנו, הפגנות לא מעניינות. וואו, איך את טועה, אימאלה, אסתר, איך את טועה. זה כל כך לא נכון, הם הכי סופרים אותנו בעולם. בלי המחאה המטורפת הזו, מדינת ישראל הייתה היום במקום שאני אפילו לא רוצה להתחיל לדמיין כמה קיצוני הוא היה, אפילו לא יכול להתחיל לדמיין, רק בזכות המחאה, רק בזכות הפחד מהמחאה, רק בזכות הפחד מזה שהם מבינים שעלו עליהם, ושבסוף הציבור היצרני בישראל, שהוא הרוב, רוב, בסדר, רוב, גם ימנים, לא מוכן לדבר הזה, רק בגלל זה הם העבירו חוק אחד או שניים, מתוך עשרות חוקים דיקטטוריים, ובתוך המכלול הזה של ה-225 חוקים, שחלקם יותר דיקטטוריים, חלקם פחות, אבל כולם רעים למדינה, ולכן בוודאי שהם סופרים אותם. זה נותן הרגשה שלא, כי זה מבאס אותך, כי אתה מאוד אוהב את המדינה, אז גם אם משהו אחד עובר, אז אתה מתוסכל, אבל ברור שהם סופרים, וברור שבזכותנו, בזכות כל אחד ואחת מאיתנו, נמנע אסון במדינת ישראל. טוב, יאללה חברים, תודה רבה לכולם, שיהיה שבוע מצוין, אני מקווה שנתקדם עוד שלב בדרך להחזיר את ישראל למסלול, ואני ברבע שעה 20 דקות הקרובות יפיץ את הוידאו, היה פה כמות מטורפת של אנשים שניסתה להיכנס, אני רואה שהם ציפים אותי בכל הרשתות, לא היה לנו את היוטיוב, תעשו טובה, אני מפיץ בוואטסאפ, תפיצו את זה. בקרב החברים שלכם בקבוצות, כדי שמי שלא יצליח להיכנס יוכל, זה לוקח בדיוק דקה הפצה.